כאמור, ארבעה ישראלים נרצחו בפיגוע הזה במתחם שרונה לפני שנה וחצי, בהם אילנה נווה, זכרה לברכה, הם לארבע בנות. אנחנו משוחחים עם בעלה של אילנה. אלון, שלום לך. שלום וברכה. אלון, באת היום לבית המשפט לראות ולשמוע את הכרעת הדין של המחבלים. מדוע היה חשוב לך להיות שם היום? היה חשוב לי קודם כל לראות, להסתכל על הרוצחים בעיניים. והבנתי לפני המשפט שהם לא מודים ברצח של אשתי, והיה חשוב לי מאוד להיות שם. כן, אלון, צריך לומר שיש שתי סוגיות בפיגוע הזה בו נרצחה רעייתך אילנה, זכרה לברכה. אחת כאמור נוגעת לשאלת עבירת הרצח שיוחסה לאותו סייען שלא נכח בפיגוע, אבל למה בכלל הייתה שאלה אם רעייתך אילנה נרצחה? די ברור. אילנה נהרגה שם מדום לב כתוצאה מירי. היא שמעה יריות, היא נסה, וכתוצאה מזה היא קיבלה דום לב והיא נהרגה. מה שהם טוענים שהיא לא נהרגה כתוצאה מהירי. יכול להיות היא לא נפגעה מהכדורים, אבל כן היא נפגעה מפחד, והיא נהרגה מדום לב. כן, והנסיבות האלה, צריך לומר, בהן אילנה נרצחה, הפכו להיות שאלה משפטית כבר מיד לאחר הפיגוע למעשה, נכון? המדינה רצה לנתח את הגופה של אילנה, אנחנו לא הסכמנו, הגענו מזה עד בגץ, ובגץ טען שאין צורך לנתח את הגופה, ואחרי כמה ימים היא הוקרה כנפגעת פעולות איבה. מה הרגשת? מה עבר לך בראש שישבת שם היום באולם בית המשפט, כשאתה רואה מול העיניים את חיות האדם האלה שאחראים גם לרצח של רעייתך? חיות, יש חיות טובות, הם יותר גרועים מחיות. הם שפילים שבאדם. ראיתי שכמה טוב להם, כמה הם מטופחים, כמה הם מסודרים, איך הם מחייכים, איך טוב להם בכלא, איך הם מפונקים בכלא, איך המדינה שלנו דואגת להם לכל דבר שהם רוצים שם. זה הדבר שהכי הרבה הפריע לי שם. זה הפריע לך וגם מביא אותך בעצם לדרוש עונש מוות גם במקרה הזה? בכל המקרים עונש מוות. כל יהודי שנרצח, למחבל מגיע עונש מוות והגירוש של המשפחה שלו. אלון, איך אתה מסביר את זה, עד כמה שאתה מנסה להסביר לעצמך את העובדה הזו שאנחנו צריכים עדיין להשמיע את הקריאה הזו, פיגוע אחרי פיגוע, למרות מחיר הדמים הנוראי שכולנו משלמים, ודאי אתם, ודאי המשפחה? כי המדינה שלנו כנראה רוצה לצאת יפת נפש מול כל אומות העולם, ולא מתחשבים במשפחות השכולות, ויותר נוח להם להיראות כמה אנחנו נאורים וכמה אנחנו בסדר גמור, אבל הם לא מרגישים מה שהמשפחות מרגישות. ואני חושב שכל יהודי שהוא נרצח, כמו שאמרתי, לאותו מחבל מגיע עונש מוות. כן. אלון, תמשיך ללוות את המשפט הזה גם לגזר הדין, או מבחינתך הקביעה היום מספיקה ולא תהיה שם? ברור, עד לגזר הדין. עד לגזר הדין. אלון נווה, אני מודה לך מאוד על השיחה הזו והשתתפותנו בצערך. תודה. תודה לך. תודה רבה.